שלום, אני בית. ויאמר יהוה אל אברהם, לך לך מארצך. לך לך? לך לך כמו לך. לך, לך לך. מארצך? מן הארץ אשר לך. מארצך. לך לך מארצך. ומבית אביך. ויאמר יהוה אל אברהם, לך לך מארצך ומבית אביך. וילך אברהם כאשר דיבר אליו יהוה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו יהוה. וילך איתו, עמו, איתו, וילך איתו לוט. מי לוט? לוט בן הרן, אחי אברהם. לוט בן הרן, אחי אברהם. לוט בן אחי אברהם. ויאמר יהוה אל אברהם, לך לך מארצך ומבית אביך. וילך אברהם כאשר דיבר אליו יהוה, וילך איתו לוט. ויאמר יהוה אל אברהם, לך לך מארצך ומבית אביך. וילך אברהם כאשר דיבר אליו יהוה, וילך איתו לוט. ויקח אבימלך צאן ובקר ועבדים ושפחות, ויתן לאברהם. ויקח אבימלך צאן ובקר ועבדים ושפחות, ויתן לאברהם. מה לקח אבימלך? מה לקח אבימלך? צאן, בקר, עבדים, שפחות. ולמי נתן את כל אלה? למי נתן את כל אלה? לאברהם. לאברהם נתן את כל אלה. ויקח אבימלך צאן ובקר ועבדים ושפחות, ויתן לאברהם. ויקח אבימלך צאן ובקר ועבדים ושפחות, ויתן לאברהם. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. ויתן אברהם את כל אשר לו
ליצחק. ויתן לבן לרחל ביתו את בלהה שפחתו לה לשפחה. מי רחל? מי רחל? בת לבן היא. בת לבן היא. ואשת יעקב. מה נתן לבן לרחל ביתו? מה נתן לבן לרחל ביתו? שפחה. שפחה. לבן נתן לרחל שפחה, ושמה בלהה. לבן נתן לרחל שפחה, ושמה בלהה. ויתן לבן לרחל ביתו את בלהה שפחתו לה לשפחה. ויתן לבן לרחל ביתו את בלהה שפחתו לה לשפחה. ולרחל לא היו ילדים. אין לה בן. ותיתן לו, למי? ליעקב, אישה. ותיתן לו את בלהה שפחתה לאישה. ותיתן לו את בלהה שפחתה לאישה. ויבוא אליה יעקב. ויבוא אליה יעקב. ותיתן לו את בלהה שפחתה לאישה. ויבוא אליה יעקב. ויקום יעקב ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים. ויקום יעקב ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים. את מי נשא יעקב? את מי נשא יעקב? את בניו ואת נשיו. על מה נשא אותם? על מה נשא אותם? על הגמלים. על הגמלים. על הגמלים נשא אותם. ויקום יעקב ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים. ויקום יעקב ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים. שלום!